ניירות כאלה ואחרים. מאוד מאוד שמח כאן. אם הוא יהפוך יותר לעמדה של 2-3 הוא שחקן ליגת העל. לעומת זאת דניס קאר, שחקן אגרסיבי, סנטר לליגה הזאת, משחק קרוב לסל, פינישר מצוין, חוסם ומתגלגל פנימה, פוסט-אפ, שחקן של טבעון יצטרכו לשים אולי אפילו שמירה כפולה עליו כדי להוציא ממנו את הכדור. אתה רואה את האחוזים, אחוזים יותר גבוהים מהקו, צריך לשלוח את קאר לקו, לא לתת לו סלים קלים, לעומת זאת לסגור. דיברנו עליו בפתיחה, אנחנו מצפים ממנו משחק טוב, איזה כדור נהדר של אבטליון לקאר, ושתיים קלות. דיברנו על זה שדניס קאר הוא חוסם. ניסה לזרוק את הכדור על הרגל של קאר, אבל איכשהו ננקשווילי משתלט עליו. איזו מסירה עכשיו של מטלון לדניס קאר, שנים לתמונה. ויש לנו הכל בינתיים ברבע הזה. ננקשווילי. חילוף ופיק אנד רול, היי-לואו פנימה. שולמן, כדור טוב לקאר, מסתובב. עוד שתיים נהדרות של האיש הגדול. כדור לא טוב. ואיכשהו בצד השני, קאר. בום. דנק שלישי שלו, ואתה יודע, זה אומר, 12 דנקים במשחק בממוצע. זה אומר מתפרצות, ואמרנו שיוקנעם זה קבוצה שהיא באה לשחק בחוץ, היא צריכה להניש קאר מוצא אותו, ועוד דנק אחד של קאר, כל כך פשוט, לא מבין איך לא מורידים לו את היד כדי הוא חוזר. הנה שולמן רואה את מנשה, אבל גם רואה את קאר, שזה כבר הדנק החמישי-שישי שלו לפחות. איפה הפאולים? חבר'ה, לא שומרים פאולים, משחק פלייאוף. Send him to the line. יופי של חדירה, משאיר את הקבוצה שלו בתמונה, רק בפיגור 6. אייזק על הבייסליין. אולמה הביתי של הפועל יוקנעם מגידו שרחוקה 40 דקות של כדורסל מניצחון 3-0 חלק בסדרה שלה מול הפועל מרנין טבעון ומהעפלה לליגת העל. אווירה יוצאת מן הכלל יש כאן באולם הכמעט מיתולוגי הזה בקיבוץ משמר העמק. ערב טוב לך גילי מוסינסון. ערב טוב גיל, ערב טוב לכולם. אווירה שלא נראתה כמו הרבה זמן, באמת. המבצר הוא שם דבר פה, בעיקר בליגה הלאומית. זקני העמק לא זוכרים כזאת אווירת חג. בדיוק, המשחק פה מתחיל מאוחר, עדיין האולם מלא, ואתה יודע, היסטוריה, כל הקיבוץ פה, כל האוהדים של יוקנעם מגידו, לראשונה יכולים לעשות היסטוריה ולעלות לליגת העל, והאווירה נהדרת, שחקנים דרוכים. הוא מחטיא מהפינה מחוץ לקשת. וזה מאוד מאפיין את הליגה הלאומית, הרבה משחק של גארדים, ראינו פתיחת משחק עם 2 שלשות, אנשים מעיפים פה כדורים מבחוץ, רן אין בלגן. עדיין נותן נקודות, אולי עכשיו דרך קאר, לננקשווילי. מנשה, מחוץ לקשת. יור, עם האווירה הנהדרת. שמע, אני מרגיש פה כאילו הייתי בבלגרד ארנה. איזה רעש, אני בקושי שומע את עצמי. דציבלים פה בשמיים, וגם קאר בשמיים. זהו דניס קאר עם נקודות ראשונות במשחק. הוצא את מטלון. כדור פנימה לרז מנשה עם התנועה, והטאץ' הנהדר טוקטון. כמו שסימי אומר, אוכל מסמרים לארוחת בוקר. קבלן עליות בליגה הלאומית. הנה הם מדווחים בבית מה קורה כאן באולם הזה לכל מי שלא צופה בנו עכשיו. יש כאן מסבך ועכשיו מתפרצת של אריאלי עם האוזמן כל הדרך, ואיזו חסימה של דניס קאר. איזה גג, הוא הלך לו ישר לידיים, היה צריך לעשות אליופ עם אוסברי או לפחות איזה... הקהל המקומי אוהב גם את הפעולות הללו. אוסברי נראה מאוכזב טיפה. איזה יופי אין מה לעשות, זה חלק מהמשחק. אוסברי פנוי מחוץ לקשת, איכשהו דווקא בסיטואציה הזו מחטיא, וננקשווילי רץ קדימה, אבל יש יותר כחולים מלבנים והוא מרגיע את הקצב. אילן ננקשווילי דוחף את הכדור קודם כל פנימה. איזו מסירה לקאר, והשתיים הכי קלות שלו עד עכשיו. זה שונה בין 3 ל-8 נקודות. נכון, יוקנעם מגידו בשלהם, הם הובילו מהג'אמבול, כאמור רוצים לעשות... הקהל את גיא כהן. כולם מטריפים אותנו כאן. אריאלי בחוץ, קאר על הריבאונד. איזה משאבת ריבאונד.
אנחנו רואים כאן מהלכים של האיש הגדול, אתה אוהב אותו גילי. אני מאוד אוהב את השחקן הזה, הוא נכס לכל קבוצה, בטוח בליגה הלאומית, איש נחמד מאוד, בא לעבוד כל יום, תמיד חיוך על הפנים, והבן אדם חזק, אי אפשר להזיז אותו. מטלון נחסם שם על ידי אריאלי, אבל הכדור החוזר אצלו ביד והוא מוציא החוצה. קר רואה את התעלה, עובר דרך הרחבה ומניח עוד 2. גם אני מאוד אוהב את השחקן הזה. אני אחשוב על הכוס קפה הזאת, כוס תה, כוס... יפה. כן, כן. כוס התה שלך, רשמתי. כוס התה. שולמן חוזר לשחק ממצטייני המחצית הראשונה. וטבעון לראשונה באישית. והנה האיש הגדול, לוקח פנימה את אייזק. עבירה של קובי. אחד באמת הנשקים הבלתי ניתנים לעצירה באזור הצבע, בטח שהוא מקבל את הכדור כל כך קרוב לטבעת. דניס קר. לטבעון אין תשובות אליו, ושוב, בייחוד כאשר אורוביץ ככה נמצא ביציע. קשה לטבעון, הם יצטרכו להביא דאבל אפ. ראינו את המשחק שחמט בין המאמנים, מיד שאוהד יתום זיהה את האישית, מיד דחף את הכדור פנימה לקר. שבוזים די יפים, עופר רחימי מנער אותם ואומר, חבר'ה, מה קרה לכם? זה פלייאוף טיים, תתחילו לשמור, תהיו אגרסיביים מצידים. דניס קר מקבל את הכדור מתחת לסל, תורידו אותו, זה פלייאוף וזה הדרך היחידה שלנו לחזור למשחק. על זה דיברנו, אדון מוסינזון, על קצת יותר אגרסיביות, על אין סלים קלים, כי אין דרך חזרה ממשחק הזה. תראה, לא שאני מעודד פאול. תנועות ידיים, יש הבדל של שנייה בין השעון הגדול לקטן, וזה אומר שהכחולים מטבעון ישחקו כדור אחד. ועכשיו אנחנו רואים את דרי בבוקס אנד וואן על אוסברי, מחליפים עליו שומרים, על ה-MVP של הליגה הלאומית. אריאלי ליאסו. יאסו מצוין עם החדירות האלה. סלומוביץ', בום! איזו שלשה גדולה של סלומוביץ', אבל יש זמן לעוד כדור אחד של הלבנים, עוד 6 שניות, 5 עכשיו. שולמן, עבירת תוקף שלו. התייצבות טובה. מיהר מדי שולמן. כן. והתייצבות טובה של סלמונוביץ' שמפציץ משלוש. מחצית שנייה, הוא למעשה אחד מהגורמים המשמעותיים. ואיזו עבירה עכשיו על קר שקולע את השתיים ומרים את כל היציע יחד איתו. איזה חזק. כמה שהוא חזק תחת הסל, זה גם עבירה בלתי ספורטיבית. והקהל על הרגליים להריע על האיש הגדול הזה, כמה שהם אוהבים אותו כאן במשמר העמק. איזה משחק נהדר שלו. ראינו התנגשות במשקל כבד וקורי קר יותר כבד, כנראה יותר כבד. 20 ננקשווילי, עכשיו ישחקו גם על זמן, לא בוער, 6 דקות ו40. ודניס קר לבד שם, כל הצבע פרוץ. וננקשווילי, מי אם לא הוא, רואה את האיש הגדול פנוי בצבע, ועוד 2 לדניס קר, ועוד אסיסט לננקשווילי, ועוד 6 דקות ו36 שניות מפרידות בין הקבוצה המקומית יוקנעם מגידו לבין ליגת העל. 13 נקודות. וטבעון חזרו לאישית. ננקשווילי. איזה כדור. פנימה לקר מסתובב. בלתי ניתן לעצירה. עבירת חצי. לא, לא עבירה, עבירת חצי, סליחה. שריקה מאוד נדירה. 8 שניות כאמור. זה הזמן שצריכה קבוצה לעבור את קו מחצית המגרש, ויוקנעם מגידו לא עשתה את זה. והכדור כחול אצל יאסו. אייזק רוצה, הוא מקבל, רואה את רז מנשה מולו, לוקח אותו לזריקה קשה, אבל מדויקת, ואנחנו שוב במשחק של 6 הפרש. אוטוטו. שהם התחילו לחזור, מאיפה האנרגיות האלה? הקהל דחף, תראי את המקום, מפוצץ, באמת, חשמל בגוף. תודה. Such a good connection between you and the crowd. How important was this to you? You know, for me, it's very important. You know, four years in Israel, you know, I work very hard here. You know, a lot of times it doesn't get recognized, but this was for me to make a statement that I belong in the first division in Israel. It was very important. All the fans, they're glad to have me back, and I'm glad to be back. How does it feel to achieve something you worked so hard during the whole season? You know, it's something you can't describe. It's amazing, you know, I really can't describe how important it is. For me, it wasn't for me, it was for the coach and a lot of the young players like Guy, Shulman, and Mario that never felt the connection here in Megiddo.